שלום, ברוכים הבאים. אני שירי מיינר, ברוכים הבאים למפגש הסרטונים שלא ידעתם שאפשר להפיק עם פאורפוינט. אני מבקשת לכבות מיקרופונים מכל מי שבטעות נפתח לו המיקרופון. זה יוצר פשוט אקו. אוקיי. שני, אפשר לסגור מיקרופונים לכולם? חוץ מלי? המיקרופונים של כולם סגורים. אוקיי, נהדר, תודה. אז ברוכים הבאים למפגש הסרטונים שלא ידעתם שאפשר להפיק עם פאורפוינט. נעים מאוד, אני שירי מיינר, אני מורה למוזיקה, אני מובילת פדגוגיה דיגיטלית באגף אומנויות. ואני רוצה לתת דוגמה לסרטון שהוכן למטרת הצגת צוות המדריכים באגף אומנויות. הסרטון הוצג בכנס המדריכים של המזכירות הפדגוגית שנערך השנה, והוא כולו תוצר של שימוש באנימציות בפאורפוינט, שנשמר כסרטון. הוא מיד יעלה לכם על המסך, אתם מוזמנים לעשות פליי. גם אני אעשה פליי אצלי כדי לדעת מתי הוא מסתיים, ואז נמשיך. אוקיי, אני יודעת שחלק מכם לא הצליח לראות את הסרטון. כל הכישורים וההדרכות והכל יהיו בסוף האי-כנס, באתר של האי-כנס, וגם קישור לסרטון. אבל אני יודעת שגם יש חלק שכן הצליחו לראות, אז אני מקווה שהספקתם, ואני ממשיכה הלאה. ולפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה שתענו על סקר קצר, יש פה שאלה אחת, מיד הוא יעלה, על סרטונים בכיתה. האם אתם משתמשים בסרטונים בכיתה? אז יש לכם כמה אפשרויות שאפשר לסמן כמה אפשרויות. אני מקרינה סרטונים שיצרתי ברשת, אני יוצרת בעצמי סרטונים לשימוש בהוראה, תלמידיי יוצרים סרטונים כתוצר לימודי, והאחרון, תלמידיי יוצרים סרטונים בצורה שיתופית במסגרת הלמידה, ואתם יכולים גם להוסיף עוד אפשרות. זה סקר למורים שבינינו. אני מיד ניתן ככה איזה עוד חצי דקה, ואז אני אעלה בשיתוף מסך את התוצאות. אתם גם מוזמנים לכתוב בצ'אט, מי שבחר בפלטפורמות שהוא משתמש בהן בסרטונים, הוא יכול לכתוב באיזה פלטפורמות הוא משתמש כדי ליצור את הסרטונים. אם בחרתם בזה שאתם או התלמידים יוצרים סרטונים, אתם יכולים לכתוב את התשובות בצ'אט. אני רואה פאוטון מראות ויוטיוב ומובי מייקר וקמסטסיה, אני לא מכירה את זה. קמסטסיה אני צריכה להכיר. אני משתפת בו זמנית סקרינר, אני רואה נהדר. יוטיוב. אני משתפת עכשיו את התוצאות של הסקר. אני אעשה רפרש. אוקיי, מעולה. אז לכם, תונים. התשובה שענו עליה הכי מעט היא תלמידי יוצרים סרטונים בצורה שיתופית במסגרת הלמידה.
לנו, וזה אומר שיש לי הרבה מה ללמד היום, כי זה מה שאני בעצם מבטלת עכשיו את שיתוף המסך, ואני חוזרת למצגת שלנו. אני אספר מה אנחנו הולכים לעשות היום במפגש. שירי, תוכלי לחזור על מה שאמרת, כי נקטעת? את התוצאות. אוקיי, אני אשתף שוב. אוקיי, אז יצא שבעצם כמעט 50% מקרינים סרטונים, 40% יוצרים בעצמם סרטונים לשימוש בהוראה. אני אשתף שוב את המסך. עדיף בלי השיתוף מסך, זה תוקע. הבנתי. טוב, חבל, כי רוב ההדרכה שלי בשיתוף מסך. אז אני מקווה שיהיה בסדר. טוב. 30% מהתלמידים יוצרים, מהמורים יוצרים יחד עם התלמידים כתוצר לימודי, 20% יוצרים במסגרת למידה שיתופית, וזה בעצם מה שאני עומדת להראות היום. אז שימוש בסרטונים בכיתה יכול לנוע בעצם בין הצגת סרטונים שהמורה מוצא לבין שימוש בסרטונים ללמידה שיתופית וליצירת תוצר כיתתי. אנחנו מכירים הרבה כלים שדרכם אפשר ליצור סרטונים, אבל מכלי אחד אנחנו קצת מתעלמים, ובמפגש הזה בעצם אני אראה איך לקחת מצגת שנוצרה באופן שיתופי במסגרת הלמידה, ולשדרג אותה לכדי סרטון לכל דבר. מצגת שיתופית יכולה לשמש כחלק מתהליך הלמידה, למשל בשיעורי שפה, כל תלמיד או קבוצת תלמידים מקבלים משפט מסוים ומפרשים אותו, או בנושא מחקר מסוים כל אחד מקבל תת נושא לחקור ונוצר מכלול כיתתי של הנושא. אפשר לסכם את השנה כשכל קבוצת תלמידים מקבלת מקצוע אחד שלמדו ומסכמת אותו במילים, תמונות, חוויות. המורה מצרף שיר ואנימציה כמו שאני אלמד היום ונותן לתלמידים במה ראויה שאפשר אחר כך להציג מול ההורים ולהעלות לאתר בית הספר או לערוץ יוטיוב של בית הספר. מה שאני אציג היום קשור לתחום הדעת שלי, הוא מעין יצירת קליפ לשיר, שכל תלמיד מקבל שורה מהשיר ויוצר לו שקופית, ואני מעלה לרמה של מצגת אחידה, משדרגת בעצם את המצגת לאיזושהי מצגת אחידה, יוצרת סרטון שכולל בתוכו את מילות השיר, שמותאמות בעצם למנגינה. המורה הוא זה ששולט על הנושאים, על תתי הנושאים, על הקצאת השקופיות. יש הרבה דרכים יצירתיות לתת את הבסיס למצגת שיתופית. מי שירצה יוכל להיכנס לסרטון הדרכה שהכנתי, ובו אני מראה גם את השלב הזה, כולל רעיונות, אבל כרגע אני לא אתעמק בזה, אלא אנחנו נדמיין שהכיתה כבר יצרה את החלק שלה בעסק, ועכשיו מגיע שלב ההורדה והשדרוג לכדי סרטון בפאורפוינט. אתם מוזמנים לקשר את מה שאני מראה לתחום מדע. אני כבר חושבת על איך אפשר לקחת מילה מכל משפט, לתרגל משפה אחרת, או להשתמש בשיעורי שפה, או איך אפשר לקחת שיר שהמילים שלו הם שירה גבוהה וכו'. אז אני משתפת את המסך. שני, אני צריך שתגידי לי אם שומעים אותי, כי זה קצת מטריד אותי שעכשיו הבנו שזה מכביד. אין בעיה, אנחנו ננסה שנייה. בסדר גמור. אוקיי. והאם רואים את המצגת שהתלמידים... רואים, שומעים אותך מעט מקוטע, אבל בסדר. טוב, אני לא אדבר אולי יותר לאט, אז מה שאני מראה כרגע זה בעדים איך כל השיר. אני בחרתי איזשהו שיר אביבי, חביב וקליל של ברשטיין, שתורגם מספרדית על ידי לאה נאור. ואתם יכולים לראות שהתלמידים יצרו תמונות, כל תלמיד או כל קבוצת תלמידים יכולה להדביק תמונות של השיר, ואיך מורידים. תעשו רגע, אני חזרתי, ביטלתי את שיתוף מסך, תעשו רגע וי ככה אם אתם שומעים. שומעים אותך מעט מקוטע. אוקיי. אולי תשלחי לי את הקישור ואני אעלה את הקישור? כן, אבל אני מראה הכל, אני מראה גם את הפאורפוינט שלי, איך אני... זה לא קישור. בעצם אחרי שאני מורידה אני מראה את זה בפאורפוינט. טוב, אז בינתיים תמשיכי ככה ולאט פשוט לדבר. אוקיי, בסדר. אז לפני שאני ככה מראה איך אני מורידה ואיך אני ממשיכה את ההדרכה בפאורפוינט, אז אפשר, אז אני הולכת להראות עכשיו משהו
בעצם את התוצר הסופי. אני רוצה להראות לכם, כאילו עכשיו דילגנו על הכל, על מה שעשיתי בפאורפוינט, ואני רוצה להראות את התוצר בסרטון שתכף יופיע לכם, כמו הסרטון הקודם, ואתם מוזמנים לעשות פליי, ולראות בעצם את מה שאני יצרתי ממה שהתלמידים עשו. שלחתי את הקישור, מי שלא רואה, בבקשה לסגור את הרמקולים. הקישור נמצא בצ'אט, מי שלא שם לב. אוקיי, אני ממשיכה הלאה שוב. אני רואה שיש אנשים שכן הספיקו לראות. זה לא כל השיר כמובן, זה רק לשם הדוגמה. ואני משתפת שוב את המסך, אני לא אראה את מה שאתם כותבים בצ'אט, אני פשוט מקווה שאתם תצליחו לשמוע אותי כמה שיותר. זה מה יש, ועם זה ננצח. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו בעצם, זה להוריד את הקובץ שיצרו התלמידים. אני הולכת לקובץ, הולכת ל-Download as, הורדה ובוחרת במיקרוסופט פאורפוינט, זה בעצם PPTX, זה בעצם הפורמט של פאורפוינט, ועכשיו בעצם ירד לי הקובץ, והוא ייפתח, אני כבר הכינותי מראש, אני פותחת בעצם יצרו, והנה, מה שקורה זה שלמשל, הנה, אנחנו כבר תכף, שיש כל מיני הסתרות של הטקסט, אז אני אזיז טיפה, יש כל מיני עיוותים שקורים כשמורידים רגע. הנה, למשל זה הסתיר את הטקסט, אז אני מורידה, אני משתדלת את הכל, כי גם לזה יש לי הכינותי מראש, אני אראה כמה דברים, מה שאני בעצם הולכת להראות, אני אראה רגע במצגת, זה כמה דברים. אז קודם כל, הורדת הסרטון הראיתי עכשיו. אני עומדת להראות איך אני יוצרת אחידות בין השקופיות, איך אני מעצבת את התמונות בשתי דרכים, איך אני מוסיפה שני סוגים של אנימציות, איך אני יוצרת מעברים אחידים בין השקופיות, איך אני מתזמנת את מעברי השקופיות והאנימציות על פי השיר, ואיך אני מייצאת בצורת סרטון. אל דאגה, אני רואה שאתם רואים שחלק מהדברים אתם מפספסים. אני מזכירה שיש סרטון הדרכה שהכנתי שיהיה באתר של הכנס לאחר ההדרכה הזו, ושם נמצאים כל הדברים ואפשר גם לעצור בזמנכם החופשי. אז אני חוזרת לשיתוף מסך, ומה שאני עומדת להראות עכשיו בעצם זה השלב שבו נגמרה הלמידה השיתופית, ואנחנו בעצם עלינו כמורים ליצור את התוצר הסופי. אבל אפשר גם לתת לאחד לנציג מהתלמידים בכיתה כזה שיודע, או שלימדנו איך לעשות את מה שאני מלמדת כרגע. אז אחרי שעברתי במהירות על כל השקופיות, לראות שהקוראים את הטקסט, שאף תמונה לא מסתירה אותו, שאין עיוותים במשהו, כי המצגת לא ממש יורדת בדיוק כמו שהיא הייתה בגוגל דוקס, אני מחליטה על איזשהו עיצוב אחיד לכל המצגת, ללשונית עיצוב, דיזיין, ובתוכה בוחרת, אתם תראו שאני עומדת לעשות את זה בכל מיני, המשולש הקטן הזה עם הקו ולפתוח את כל האפשרויות, ואני בוחרת בעיצוב האחיד הנחמד הזה, ואני רואה עכשיו שזה שוב הסתיר את הטקסט, אז אני אצטרך להזיז. ואז אני הולכת בעצם לעשות שדרוג לתמונות, ואני עומדת להראות בעצם שתי דרכים.
אחת היא החלטה על עיצוב מסוים של התמונות, והשנייה היא הפיכת רקע אחיד. אז הדבר הראשון שאני עושה זה מסמנת את אחת התמונות, או כמה תמונות. אפשר לסמן כמה תמונות על ידי אחיזה של כמה מהם. הנה, עכשיו אני לוחצת על קונטרול, ואני יכולה ללחוץ על כמה מהם, ואז אני נכנסת בעצם לעיצוב אובייקט. עיצוב אובייקט, פורמט, אני שוב פותחת את החץ הקטן, שמראה לי הרבה אפשרויות, ואני בוחרת באחד העיצובים, אני יכולה לבחור ככה, וכשאתם רואים, במקרה שלי אני אוהבת לבחור את זה. אפשר לבחור לכל תמונה עיצוב אחר. אני חושבת את המצגת לכדי משהו שיראה טוב בסופו של דבר. כל התמונות צריכות לראות באופן אחיד, פרט לדרך שעכשיו. אני הולכת רגע לשקופית הרביעית, שם נמצא האיש הצוחק החמוד הזה. אני עומדת ללחוץ עליו. שימו לב שברגע שאני לוחצת דאבל קליק על אובייקט בפאורפוינט, באופן אוטומטי נפתחת לי הלשונית של עיצוב אובייקט. אז כרגע אני הולכת לצבע, קבע צבע שקוף, ובעצם חול כזה עם פוינטר משולש, שהוא בעצם שואל אותי איזה צבע אני רוצה. אז אני בוחרת בלבן, והנה הוא הפך לשקוף, והאיש הצוחק נשאר ללא רקע. אני יכולה לעשות את זה גם לעוד תמונות, אבל צריך לשים לב, אם אני אלך לשמש עכשיו, עם קבע צבע שקוף, אתם תראו שבעצם הצבע הלבן לא לכן, זה יוצא פחות טוב, אז אני עושה undo. דמיינו שעשיתם. הצבנו את כל התמונות, יכולה לעבור באנימציות, וגם פה אני מראה שני סוגים, חלק מתנות, כמו למשל האיש הצוחק, תכף אנחנו נוסיף לו איזושהי ענה. אנימציה לגיף, שזו בעצם תמונה שכבר זזה, ואנחנו רוצים להוסיף. אני שוב מסמנת את האיש הצוחק, אבל הפעם אני הולכת ללשונית אנימציות, וגם כל האפשרויות, ואתם יכולים לראות שיש בסוגים, יש אנימציה, אני אראה טיפה למטה, אנימציה של כניסה, אנימציה של אובייקט, האנימציה הירוקה זה כניסה, הצהובה זה הדגשה, של והעון של האנימציות הן אנימציות של תנועה. ואני כרגע בכוונה בוחרת יש טיטר, איזושהי תנודה, מתנדנד. אני רוצה שהוא ככה יתגלגל מצחוק. לא יודעת אם ראיתם, אני גם אבחר, ככה אני אראה את זה לרגע, שברגע שאני עושה קליק, הוא זז. ובאמת קליק, אני יכולה לפתוח ולשנות את זה לאם הקודם, אבל רגע בחרתי שזה יהיה בקליק. אני ממש מקווה שאתם שומעים אותי. ושזה לא יותר מדי מקוטע, אני משתדלת. קצת קשה לשמוע, אנחנו גם לקראת סיום. בסדר, כמה ש... אז אני חושבת שאני אוותר על הפרפר אולי, זה נמצא בסרטון. זה הפף בין השקופיות. אני אוותר על להדריך איך להראות איך אני רואה בסרטון הדרכה, ואני אעבור כבר בעצם לתזמון. אז בעצם כרגע מה שאני צריכה לעשות זה להוסיף את השיר. את הוספה קובץ שמע מתוך המחשב. את בחבל שכבר הכינותי מראש. אני בעצם אעשה את זה, הכינותי מראש האמיתי. הנה, כבר הוספתי את הפרפר ועל כל התמונות. אני הולכת להוספה.
וידאו, קובץ שמע, הוספת קובץ שמע מהמחשב, ואני מוסיפה את השיר חיוכים, ונפתח לי באופן לשונית פלייבק. אני משאירה את זה בקליק, כי אני רוצה לשלוט בזה. אני לוחצת, מסמנת שיסתיר את במשך, ואני גם מסמנת ינגן אותה לאורך השקופיות. ואחרי רק לתזמנה, הולכת בחזרה על השקופית שלה, אני פותחת את הסרגל של האנימציות, מזיזה את השיר מעל כל האנימציות, אני רואה את הפרפרים ששמתי כאן, אני רוצה שהשיר יהיה ראשון, זה נמצא אין צורך לדאוג, הולכת למצגת, ובתוכה אני עושה אקלט, לא אראה את המוזיקה ממני, אתם תדמיינו, אבל אתם כבר ראיתם את התוצר בעצם. אתם צריכים דבר שאני לוחצת עליו, נשלט בקליק שלי. אז אני לוחצת, נפתח פופ-אפ כזו, אני מסמנת רק את הסימון התחתון, כי בעצם מה שאני עושה זה לתזמן את השקופיות ואת האנימציה, לא מבוב או שום סימון אחר, ועושה התחל הקלטה. וזה פותח לי את המצגת. שירי, אני הייתי ממליצה שתחזרי לנו כיתה, קשה לשמוע אותך מקוצת. בסדר. טוב, הצלחתם לראות, חבל. טוב, אז הכל נמצא בסרטון הדרכה בעיקרון. אחרי שאני מסיימת את זה, אני בעצם הולכת קובץ וייצוא בתור סרטון, גם זה נמצא בקובץ הדרכה, אני פשוט, זהו, תצפו, אני רואה רות שכתב, תודה. אתם תצפו בסרטון הדרכה, ושם נמצא הכל, ואתם גם ממש מוזמנים ליצור איתי קשר באימייל שלי, גם בפייסבוק שלי. אתם מוזמנים לעשות לייק לדף הפייסבוק החדש של אגף אומנויות. כל הסרטונים, כל הכישורים, כל הדברים שעשיתי, יהיה באתר של הכנס. אני מניחה שתוך יום-יומיים, כולל ההקלטה של המפגש הזה. תודה רבה, אני מקווה שלמדתם לפחות דבר אחד ושתוכלו להשתמש בו בכיתה ובכלל בחיים. המשך יום מהנה.